אחת הבעיות המעניינות ביותר היא הבעיה הבאה. נסתכל על מסה M שקשורה בחוט לתקרה של מעלית. כאשר המעלית לא נעה, כלומר המעלית נמצאת במנוחה, על המסה M יפעל כוח MG כלפי מטה, כוח T כלפי מעלה, ובסך הכל הכוח T יהיה שווה לכוח MG. כלומר המתיחות שווה למסת הגוף כפול 9.8. מה יקרה אם המעלית מטפסת כלפי מעלה בתאוצה A? נסמן גם כיוון חיובי כלפי מעלה. נרצה לדעת מהי המתיחות בחוט. כלומר, מהו הכוח שהחוט מפעיל על המסה כאשר כל המערכת מטפסת בתאוצה A? שלב ראשון כאשר אנחנו מזהים שמדובר במערכת שנעה בתאוצה, היא להסתכל על המסה M, אך ורק על המסה M, בלי כל מה שמקיף אותה, ולהבין את התנועה של המסה. המסה M שלנו בעצם מטפסת בתאוצה A כלפי מעלה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים במבט מבחוץ, לא מתוך המעלית, אנחנו רואים שהמסה M מטפסת בתאוצה A כלפי מעלה. שלב שני, נסרטט את הכוחות שפועלים על המסה M. על המסה M פועל MG כלפי מטה, ופועל T כלפי מעלה. שלב שלישי, נשתמש בחוק שני של ניוטון, כאשר אנחנו יודעים את הכוחות ויודעים את התאוצה, וכך נוכל למצוא את המתיחות בחוץ. T מינוס MG, כלומר סכום הכוחות שפועלים על הגוף, T כלפי מעלה, MG כלפי מטה, שווה למסת הגוף כפול התאוצה. מהי התאוצה? התאוצה שבה הגוף עולה, שזה במקרה גם התאוצה של המעלית. וקיבלנו ש-T, המתיחות בחוט, שווה ל-MG ועוד MA. כלומר, קיבלנו שכאשר מעלית עולה, המתיחות גדולה מ-MG, היא MG ועוד MA. ננסה לחשוב רגע על ההיגיון שבתוצאה הזו. כאשר המעלית עולה, הגג של המעלית מטפס במהירות שהולכת ועולה. בעצם הגג של המעלית מנסה לברוח למסה. המתיחות אם כך חייבת להיות יותר גדולה מאשר במצב שהגג של המעלית נמצא במנוחה. לכן התוצאה היא תוצאה הגיונית. נאתגר את ההבחנה הזו קצת. אם המעלית מטפסת במהירות קבועה, אנחנו נקבל ש-T שווה ל-MG. למה? הרי אם המעלית מטפסת במהירות קבועה, כלומר אם התאוצה היא 0, גם אז התקרה של המעלית מטפסת כלפי מעלה, כביכול בורחת מהמסה. אז זהו שלא. כאשר התקרה של המעלית מטפסת במהירות קבועה, היא עושה בדיוק מה שהמסה עושה. גם המסה רוצה לטפס במהירות קבועה. לפי החוק הראשון של ניוטון, גופים שואפים להתמיד במצב שלהם. כאשר המסה M נמשכת על ידי התקרה של המעלית במהירות קבועה, היא שואפת פשוט להמשיך במצב הזה. ולכן, טיפוס במהירות קבועה הוא בדיוק כמו שהמעלית לא זזה בכלל, כמו תאוצה 0. לכן אנחנו מקבלים שהמתיחות שווה ל-MG ועוד MA. אם התאוצה היא 0, באחד משני המצבים, מעלית במנוחה או מעלית מטפסת במהירות קבועה, המתיחות שווה ל-MG. אם לעומת זאת התאוצה היא תאוצה שלילית, כלומר המעלית יורדת כלפי מטה, אנחנו נקבל ש-T שווה בסך הכל ל-MG פחות איזשהו גודל. אם המעלית תרד כלפי מטה בתאוצה G, מה יקרה? אנחנו נקבל T שווה ל-MG פחות MG, ובסך הכל המתיחות בחוט תהיה 0. למה זה? כי אם המעלית יורדת כלפי מטה בתאוצה G, כלומר יש לה נפילה חופשית, אז גם אם אנחנו היינו גוזרים את החוט, כלומר לא היה כאן חוט, המסה הייתה נופלת כלפי מטה במבט של מישהו מבחוץ, בתאוצה של 9.8. כלומר, החוט לא עושה שום דבר. ולכן, אם תאוצת הנפילה של המעלית תהיה שווה ל-9.8, נקבל שהמתיחות שווה ל-0. תרגיל אחד פשוט מאוד וכל כך הרבה תובנות.